שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב, לחיים, לחיים ולברוכת. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדויות שעשינו לפני זה, וגם כל ההתוועדויות שבעזרת השם נעשה אחרי זה, כולם יהיו מוקדשים לרפואת שירבת יהודית חיה. לחיים, לחיים ולברוכת. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? מה כל כך מיוחד בהתוועדות הזאת? בסבת הזאת אין בסבתות הקודמות או בסבתות שהיו, כי חוץ מזה שהתחלנו ספר חדש, ספר במדבר התחלנו. התחלנו את ספר במדבר, ובשבוע הבא ביום ראשון בלילה נהיה חג השבועות, שבחג השבועות קיבלנו את התורה, ועכשיו זה חודש ליום המיוחד ג' תמוז, ולכבוד התאריך המיוחד הזה פתחנו בשתי קמפיינים. הקמפיין הראשון זה תרומות לבית חב"ד בפלורנטין בתל אביב. וכמובן, לזכות מאוד מאוד גדולה לעזור ולתרום לבית חב"ד בפלורנטין, שהבית חב"ד הזה באים אליו כל מיני אנשים, וכדי שהוא יגדל ויתפתח, וכדי שיהיה אפשר להחלץ שם כמה שיותר אנשים, וגם כמובן להגדיל
ולהרחיב את המקום אני והשליח הרב ניר גבריאל פתחנו בקמפיין גיון התרמות לבית חב"ד בפלורנטין. זה הקמפיין הראשון. והקמפיין השני זה הקמפיין שאנחנו מתחילים אותו מהיום עד בעזרת השם עד לגימל תמוד, קמפיין התרמות חדן לבית חב"ד שלנו. כבר בעזרת השם כבר עד גימל תמוד נזכה שיהיו לנו 770 מנויים. אז כמו שאמרתי, בצוות הזאתי התחלנו מחדן התחלנו בעצם פרצה חדשה, פרשת במדבר. היום מחר נקרא בתורה פרשת במדבר. ואין הוראה של הרבי לעשות בערב שבת פרשת במדבר בזמן של סעודה שלישית. מתי שכולם עושים את הסעודה השלישית, אז יש הוראה של הרבי לעשות את הוועדיות. אז כמובן את הוועדות לבית חב"ד אי אפשר מחר, אפשר אבל במוצאי שבת, אבל היום מה אנחנו עושים את הוועדות לרגל פתיחת הקמפיין החמישי ברוך השם, וגם פתיחת הקמפיין
המשנה לבית חב"ד בתל אביב. בפלורנטין. וכתוב ויחן שם ישראל כנגד ההר. למה כתוב ויחן ולא ויחנו? אז רגע שכותב שמה כאיש אחד בלב אחד. וכמובן שחוץ מזה ששבת הזאת נמצא בין אחון עד הסבת הזאתי נמצא בסכון לחג הסבות. ולמה כתוב כאיש אחד בלב אחד? כתוב את זה כי בזמן שבני ישראל הם קיבלו את התורה. אז הם היו מאוחדים, הם היו ביחד. על ידי נשם היו ביחד והם מאוחדים, אז ככה הם קיבלו את התורה. ככה הם בעצם יכלו לקבל את התורה. ואותו דבר אנחנו. אנחנו צריכים להתאחד, בפרט עכשיו, אחרי כל האסונות שהיו, אחרי האסון שקרה פה במירון,
45 בני אדם הם נפטרו, והבן חי הקדון, הוא היה צדיק מאוד מאוד גדול בבגדד, בעיראק, והוא כתב באחד הפירושים שלו על הגמרא, אז הוא הזכר שמה שבזכות 45 צדיקים הגאולה תבוא. בזכות 45 צדיקים בעזרתם תבוא כבר הגאולה. אתה בחרת לנו מריק רעמים עובדות ובנצבנו ובאמצנו מקלטנו קידשתנו במשון שחוב וקרבתנו מלכנו לאבל שלכו ובשוכו הקדש והקודש עלינו ככה אתה בחרצון כל העמים ובנותנו ובתשבנו אטו אטו בחרטון ומיקלו ובחרטנו ובחרטנו ובאיממתנו ומיקל אטונו קידנטנו ובמתמצלכו וקירבתנו מכנו לעבד שחו ושוכו בוגדת והקודש היה לנו קורנו תבחרתנו מקדום מקולו אם אהבת איתנו ובשבונו ואהבת נו ובשבונו ובאם אותנו מכן תתמקדת תנו במתנושי חום אז התוודות הזאת זה התוודות לכבוד פתיחת הקמפיין החמישי של הבית חב"ד הווירטואלי שלנו. עד עכשיו עשינו כבר 4 קמפיינים שכולם הצליחו. הקמפיינים. כולם הצליחו והצלחו להצלחה מסחררת. עשינו קמפיין אחד לכבוד חיילון. כך קמפיין שני לכבוד יוטט קינסלר. כך קמפיין פלינט לכבוד יוטט. אחר כך קמפיין רבי לכבוד היום הולדת של הרבי. עכשיו הקמפיין החמישי
לכבוד גימל תמוד. חיו לאדוננו, מרינו ורבינו, חיה לירבי מצליח שתקענו, אולי לכנו בקרב לארצנו. עם המפלאים ונצוק, דרתי תיבות של נרות סבת קודם, ונצוק בידינו, יאבי ויגלנו. דרך אגב, זה קשור לעכשיו, לזמן הזה, שכל הטילים היו, וכל הקטיונות היו, וכל מה שהיה פה בארץ בשבוע האחרון. אז בסוף שנון א' היה פה בארץ את מלחמת המפרץ של סדאם חוסיין יימח שמו, איים לשלוח טילים וסקאדים. אז כולם פה בארץ פחדו, ורק הרבי מלובביץ אמר שלא צריך לא לפחד, וקל וחומר שלא להפחיד. למה? כי הארץ שלנו, ארץ ישראל, ארץ אשר אין יבואי לקח בו. מראית ששונו ויד אחרינו, הארץ הזאת, ארץ ישראל, זה המקום הכי בטוח בעולם. אז לא צריך לא לפחד מכלום, וכמובן שלא להפחיד. ונגמור את ההתבעדות המיוחדת הזאת. התוועדות לכבוד פתיחת הקמפיין החמישי, והתוועדות ערב סבת במדבר, וערב סבת אחרון לחג הסבות. בתקווה גדולה שאת חג הסבות
לא נעשה במירון או בצפת או בטבריה, בבית המקדוש, ביחד עם הרבי. בית המקדוש מחובר ביחד עם 770. ככה הרבי אומר בקונטרנט בית רבינו שבבבל, שבגולה בעזרת השם. אז קודם כל בית המקדון ירד באמריקה, והתחבר ביחד עם 770, שזה בגימטריה בית משיח, ובגימטריה ופורנטו. ופורנטו, אסטו, פורנטו, פורנטו ימו, ימו בקדמו, נפינו ונגבו. ופורנטו, פורנטו, אסטו, פורנטו ימו בקדמו, נפינו ונגבו. ופורנטו ימו בקדמו, ופורנטו נפינו ונגבו, ופורנטו, פורנטו, פורנטו, פורנטו ימו בקדמו, נפינו ונגבו, ימו בקדמו, נפינו ונגבו, ימו בקדמו, תפינו ונגבו, ימו אבו קדמו, תפינו ונגבו. אז הרבי אומר בקונטרס הזה, שבנצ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 בנ
ובגימטריה ופורט לו. שמשמה כל השלוחים וכל הפעילות הגדולה של הרבי מגיע. כולל גם הבית חב"ד באותו הלדי שלנו וגם הבית חב"ד בפלורנטין וגם הבית חב"ד בעצם בכל העולם. נגמור את ההתוועדת המיוחדת הזאת בתקווה גדולה שעוד נתקבל צוות בעזרת השם להתוועד עם הרבי בעיר הקודש שזה בירושלים ובהר הקודש שזה בהר הבית ובבית המקדוש השלישי ותכף מידממה מהן לחיים, לחיים ולברוכים.